שלום, בסרטון שלנו היום נלמד לפתור משוואות טריגונומטריות, משוואות עם הפונקציה סינוס כמובן, ונפתור שתי משוואות טריגונומטריות. נעשה את זה באריכות כדי שנבין את העיקרון איך פותרים אה, משוואות טריגונומטריות. נתחיל מהמשוואה הפשוטה, סינוס של אלפא שווה לחצי. מה צריכה להיות הזווית אלפא על מנת שיתקיים שסינוס אלפא שווה לחצי? משוואה כזאתי? זאת משוואה טריגונומטרית, שהזווית בה היא הנעלם. אנחנו צריכים לדעת מהו אלפא. דרך אגב, מי שלמד כראוי את הזוויות השונות והמיוחדות שהיו צריכים לדעת, יודע ישר ככה בניחוש שמדובר על 30 מעלות. אבל נגיד לרגע שאנחנו לא יודעים שזה 30 מעלות. איך הייתי פותר את זה? אני חושב, מה זאת אומרת סינוס? סינוס הוא חצי, זה אומר שאני צריך להיות בגובה חצי, בגובה חצי, מעל הציר האופקי. גובה חצי מעל הציר אופקי, אני מעביר קו אנכי, קו אופקי שמקביל לציר ה-x בגובה חצי, ואני שואל את עצמי, מה יכולות להיות הזוויות, מה יכולות להיות הזוויות שבקצה המחוג חותכות את הקו הישר הזה? ועל פניו אני רואה שמדובר בשתי נקודות, כלומר יכולות להיות שתי זוויות שונות. זווית אחת שמתאימה לנקודה A, וזווית אחרת שמתאימה לנקודה B. מה אני יודע על הנקודות האלה, A ו-B? אני יודע ששיעור ה-Y של שתיהן הוא חצי. שיעור ה-Y שלהם חייב להיות חצי, כי השאלה שלנו הייתה, מתי סינוס הזווית שווה לחצי. לכן ארגנו את זה בצורה כזאת, ששיעור ה-Y הוא חצי, והנעלם שלנו פה זה הזווית. זווית כזכור, מודדים תמיד מהכיוון החיובי של צבע X. אז מה יכולה להיות הזווית? זווית אלפא. זאת זווית אחת, הזווית האדומה, וזווית בטא, שגם היא נמדדת מפה, היא יותר גדולה מ-90 מעלות, היא גם כן פתרון של המשוואה, סינוס של אלפא שווה לחצי. אני רואה כרגע שתי אפשרויות. מה יכולה להיות הזווית אלפא? כמובן 30 מעלות. אנחנו כולנו יודעים כבר שסינוס של 30 מעלות הוא חצי. לא רק 30 מעלות, בגלל המחזוריות שיש לפונקציה סינוס, אני יכול להוסיף לה 30 מעלות עוד סיבובים שלמים, 390 מעלות למשל, הוא גם יכול להיות פתרון, מינוס של 330 מעלות, גם יכול להיות פתרון, למעשה יש לנו, הנקודה A הזאת מייצגת לנו אין סוף פתרונות שונים שהפערים ביניהם הם סיבובים שלמים. עד כאן הנקודה A, מה קורה לגבי הנקודה B? הנקודה B היא אותה נקודה שהזווית שלה משלימה את הזווית של A ל-180 מעלות. אם A התאימה ל-30 מעלות, אז B זה בעצם, אני הולך לכיוון של 180 מעלות, וחוזר 30 מעלות ברוורס, וכך אני מגיע ל-150 מעלות. כלומר, הזווית שמתאימה ל-B, הזווית שמתאימה ל-B עקרונית היא 150 מעלות, וכמובן בתוספות של סיבובים שלמים. k סיבובים שלמים ויש לי שוב אינסוף פתרונות. קיבלתי בעצם שיש לי שתי קבוצות של פתרונות, אלפא יכול להיות 30 מעלות ועוד k 360 כאשר k מספר שלם, או אלפא יכול להיות 150 מעלות ועוד k 360 מעלות. בואו נחשוב רגע באילו תכונות השתמשנו. השתמשנו בשתי תכונות כדי לפתור את זה. תכונה אחת, השיקופיות. שיש לתכונת הסינוס, שסינוס של אלפא וסינוס של 180 פחות אלפא, חייב לתת אותו סינוס. והתכונה הנוספת שהשתמשנו בה זו תכונת המחזוריות. שתי התכונות האלה הובילו אותנו לאין סוף הפתרונות שהיו למשוואה הפשוטה הזאת. בואו נעבור למשוואה אחרת. סינוס של x שווה ל-0.33. דרך אגב, 0.33 זה לא שליש. 0.33, סתם מספר. איך יודעים מה הסינוס, איך יודעים מה הזווית, באמת, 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 אף אחד לא יכול לנחש את זה, צריך מחשבון. בלי מחשבון אי אפשר לפתור את זה. אבל נחשוב שוב באותו עיקרון שעבדנו. קודם העברנו קו אופקי בגובה של חצי, הפעם נעביר קו אופקי בגובה של שליש. קודם העברנו את זה על מעגל היחידה, הפעם נראה שיטה שונה שבה אני מעביר את הקו האופקי לאורך הגרף. ואני מסתכל מה יכולות להיות כל נקודות החיתוך של גרף הסינוס עם הקו המקווקו הוורוד שהוא בגובה של שליש מעל צבע x. ואני רואה שהן מסומנות לי נקודות f ו-g ו-h ו-i, אבל ברור לי שמעבר ל-i יש עוד הרבה נקודות, וגם מעבר ל-f בכיוון השני יש עוד הרבה מאוד נקודות. מה שמשותף לכל הנקודות האלה, ארבע אנחנו, הנקודות שאנחנו רואים, F, G, H ו-I, וגם כל הנקודות שבצדדים האחרים שלהם, מה שמשותף לכל הנקודות האלה, זה ששיעור ה-Y שלהם, הגובה שלהם מעל צבע X הוא תמיד 0.33. וכנראה המחשב פה חישב מה הזוויות שיוצאות, אני רואה שהנקודה G במקרה 19.27 מעלות, ו-H זה משהו אחר, זה כל מיני מספרים מפוקפקים, שבלי מחשב ובלי מחשבון לא ניתן להגיע אליהם, אבל אני הולך שהגענו. כמה פתרונות עקרונית יש למשוואה? כמובן, כמו קודם, אינסוף פתרונות. מי יכולים להיות אינסוף הפתרונות האלה? מספיק לדעת פתרון אחד של G. וממנו לגזור את כל שאר הפתרונות. כי אם אתם תכניסו למחשבון שלכם 0.33, הוא ייתן לכם בדרך כלל פתרון רק אחד, שמייצג את הנקודה G. וממנה אנחנו צריכים ללמוד על כל שאר הפתרונות. ובכן, קיבלתי ש-X שווה ל-19.27 מעלות. ובאופן אוטומטי, אני יודע, בגלל המחזוריות של 360 מעלות, שיש לי... המון פתרונות נוספים, יש לי אין סוף פתרונות נוספים, כאשר מה שקיבלתי במחשבון, 19.27 מייצג רק אחד מהם. ובעצם על ידי תוספות של סיבובים שלמים, אני מקבל סדרה של אין סוף פתרונות מסוג א', נקודות G, נקודה I ועוד נקודות. חסרות לי עדיין כמה נקודות. מהן הנקודות שחסרות? הנקודות שהיו משלימות את G ל-180 מעלות. 180 מעלות פחות 19.27 מעלות, מי שיודע חשבון שיעשה את זה לבד, מי שלא יודע שייקח מחשבון, כנראה 160.73 מעלות. ועדיין, ועדיין, ה-160.73 מעלות לא, זה לא הפתרון היחיד. שוב אני יכול להוסיף המון המון סיבובים שונים ושונים חיוביים או שליליים, ולקבל אין סוף פתרונות שונים. למשוואה הזאת. קיבלתי גם פה שתי קבוצות של פתרונות, והקשר ביניהם שכל זווית שנמצאת בקבוצה הראשונה, לעומת כל זווית שנמצאת בקבוצה השנייה, תמיד שתי הזוויות האלה משלימות זו את זו ל-180 מעלות. נסכם, בסרטון הזה פתרנו שתי משוואות טריגונומטריות, פעם אחת בעזרת התבוננות במעגל היחידה, פעם נוספת בעזרת התבוננות בגרף הפונקציה, כך באופן כללי פותרים משוואות טריגונומטריות כאשר הן כוללות רק את הפונקציה סינוס. בהמשך נלמד גם מה עושים כאשר נוספת לנו פונקציה נוספת, למשל קוסינוס. תודה רבה.